טוב, אז אני אגיד לך, שאני רואה את אמיר אוחנה, שאני אומר... כנסת ברשותכם. כשאני רואה את אמיר אוחנה, זה עושה לי דז'ה-וו, אתה יודע. פעם אחרונה שהוא היה פה, שאנחנו היינו, אז הוא נכנס עם הטלפון ביד באמצע שיחה עם נתניהו, כי באותו בוקר, בשש בבוקר, הוא הגיע בשבע, סילמן הודיע שהיא... עוזבת את הקואליציה. והוא נכנס עם החיוך הממזרי הזה. אמיר קרה. הוא נכנס עם החיוך הממזרי הזה שלו, שהוא יודע משהו, והוא לא רוצה לספר או משהו כזה. תראה, אפשר להתחיל במלא דברים. אבל אני רוצה להתחיל דווקא באיפכא מסתברא. קייטנת המחבלים בבתי הכלא. היית השר לביטחון פנים. ובתגובה שאתמול נתנו בשירות בתי הסוהר, אמרו שנציבת שירות בתי הסוהר ביקשה פעמיים דיון על התנאים, תנאי הכליאה, אחרי דוח של ועדת קעטבי שאמרה שהתנאים מקלים מדי, והדיון לא התקיים. למה הוא לא התקיים? קודם כל התקיימו דיונים רבים, לא אחד, אצלי על תנאי האסירים. אבל למה לא קרה כלום? ניצב שלומי קעטבי, המוכר לי היטב, כתב דוח נכון בעיניי, שאני מאוד... אגב, זה היה לפני זמני, זה היה בזמנו של גלעד ארדן. ואנחנו פועלים באופן שיטתי כדי ליישם אותו. חלק מהדברים דרושים אישור של הקבינט המדיני-ביטחוני, משום שיש להם השלכות רחבות הרבה יותר מאשר... ועדיין, למה זה לא קרה? אתה תאפשר לי להשיב לך תשובה מלאה? אם תגיע לתשובה, כן. בוודאי. אז קודם כל, כן התקיימו ישיבות, זה היה חלק מהשאלה שלך. בזמן שהייתי שר, ביקשתי לקיים ישיבות בקבינט בהקשר הזה, בדיוק על אותם חלקים שלא יושמו. לצערי לא הספקנו, אני הייתי בסך הכל שנה שר. היו עוד כמה אירועים שהצריכו את הקבינט להתייחסות. אני יכול להגיד לך כן, שהיום... או לפחות לפני שנה, אני מניח שדברים לא השתנו באופן דרמטי, אבל תנאי המחיה של האסירים הביטחוניים הם הגרועים ביותר. מה? אני לא מאמין. רגע, רגע, רגע. ליה, נא לא להתערב בבקשה. תודה. נגיב בהמשך. הם הגרועים ביותר באיזושהי נקודה בזמן. האם את יכולה להגיד אחרת? אני, אגב, זה מאוד נוח להגיד את זה. אבל עזוב, בוא נתקדם הלאה. לא, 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 לא נתקדם הלאה. אנחנו נתקדם הלאה. אני כחייל מילואים, כקצין במילואים, שירתי גם בזמן שבמגידו ובאופר, בזמן שהם היו בשליטת הצבא, ואני ראיתי מה הלך שם. אז קודם כל, טוב שזה עבר לשירות בתי הסוהר. דבר שני, המגמה היא מגמה של ירידה בתנאים. נכון שלא הגענו למינימום הנדרש על פי החוק הבינלאומי, שזה מה שלדעתי צריך להגיע אליו, אבל מגיעים לשם בהדרגה. טוב, תהליך. בסדר גמור. מועצת השורה התכנסה אתמול, היום אמור לעלות חוק לפיזור הכנסת, הוא יעלה אגב? אנחנו נחליט ברגע האחרון, ברגע שנדע מה מצבנו, לא תהיה החלטה, זאת אומרת, לא... חייבת להיות החלטה. בוודאי, לא נופתע, כלומר, הכוונה שלא נעלה את זה נופתע. במה זה תלוי? בואו, אני לא יודע אם הצופים... זה תלוי באם זה יעבור או לא, אנחנו נראה מה, מי נוכח. מי צפוי להיות נוכח? מה זה ברגע האחרון? דקה שתיים? כן, אפשר גם דקה שתיים. ומה יכול להיות שמוקדם יותר, אבל אפשר גם דקה שתיים לפני שזה עולה להחליט. מה אתה חושב שיקרה? אני לא עוסק בניחושים ואימורים. נגיע לשם, נראה מה המצב ונחליט. במה זה תלוי מבחינתכם? אם זה יעבור או לא. לא, בוודאי, אבל האם זה יעבור או לא תלוי במספרים, והמספרים תלויים בגדול, והאם תצליחו לשכנע את עידית סילמן. בנוכחות, לא, לאו דווקא, לא בטוח שהיא זאת שתכריע את הקף. אתה יודע, לפחות עם ישראל, עם ישראל, כמו שאתה רואה, נושא את עיניו, כן, קצת אחרי יום העצמאות, למועצת השורה. מועצת השורה שקיימת, אגב, בחיזבאללה, וקיימת באיראן, וקיימת אבל בחמאס. בעבר... והנה, עכשיו, כולם נושאים עיניהם למועצת השורה. תודה נפתלי ותודה איילת, כן. אבל בעבר נסענו עינינו למועצת גדולי התורה, שאני לא משווה בין הדברים אז בכלל. אז אל תשווה, כי זה חלק מעם ישראל, וזה אנטי עם ישראל, אז באמת אל תשווה. זה בדיוק ההבדל. בין ממשלות לאומיות שאנחנו עמדנו בראשותם, לבין הממשלה הנוכחית, ממשלת השורה אם תרצה. ברית האחים, האחים המוסלמים. אביר קארה יעבור לצד שלכם? לא יודע. לא יודע. זה תלוי בו. אנחנו כמובן נברך... שמעת את יריב לוין שזה הקרוב. אנחנו נברך על כל מי שנבחר על קולות ימין, ויחליט לחזור בתשובה, יחליט שאינו יכול לעשות שקר בנפשו. לחזור בתשובה. אינו יכול עוד, כמו עידית סילמה, שלא יכלה עוד לעשות שקר בנפשה, וחזרה למחנה הימין. בוודאי שנברך על כל אחד כזה. איזו שאלה? כן. במקרה שלה אולי נכון לומר שקר בנפשו.
למה? אני נורא מסכימה עם זה שכל הזמן מתנהגים אליה, כאילו אין לה דמי של עצמה ובעלה אחראי להפעיל אותה. אני מדברת על מה שראיתי במצב. היא כל כך נותנת לה את הכבוד שלה, ובאמת, לכל פוליטיקאי, מימין ומשמאל את הכבוד שלו, זה ממש זלזול באישה, שבעלה מחליט עליה, למה כולם ממשיכים עם השיח הזה? אני מאוד מעריכה. אני מאוד מעריכה ומכבדת את עידית, היא באמת קולגה ראויה, ואחת הנשים הבאמת המוערכות והמכובדות. אבל כשאת בוחרת, כאשת ציבור, להביא את בעלך מול המצלמות, להיות חלק בלתי נפרד, מההחלטות ומרעיונות, רגע, חבר הכנסת אוחנה, מנסור עבאס אומר שגם נתניהו המתין להחלטת מועצת השורא כשהיה מסע ומתן. אז גם מפלגת הליכוד הייתה תלויה במועצת השורא. אתה יודע שמאוד התלבטתי בזמנו, למי להאמין? הייתה את הגרסה של דוברות הליכוד שהם נועצו בהם על העניין של חוק לבחירה ישירה לראשות ממשלה, והייתה את הגרסה של בנט שביבי הכשיל. לא, זו גרסה של מנסור עבאס. רגע, אז אתה יודע מה? אז הנה, אז אני מציע לך לשמוע את מנסור עבאס, משום שבאחת התוכניות, זה לא היה בערוץ הזה, היה פגוש את העיתונות, הוא נפגש, מותר להזכיר בכל זאת, הוא בקולו שלו אמר, כן, זה אחרי הקמת הממשלה, באחד האימותים שם, מי שהזמין אותי ללשכת ראש הממשלה הקודם, שים לב, עכשיו אני מצטט, כדי לדון על קידום יוזמה מסוימת בכנסת, היה נתניהו. כלומר, יוזמה מסוימת, בחירה ישירה לראשות ממשלה, שעל זה אין מחלוקת, שזה היה, ולא הצטרפות לקואליציה. קידום יוזמה מסוימת בכנסת. כך או כך, אנחנו לא נתבקשנו, לא על ידי נתניהו ולא על ידי אף אחד, להצביע בעד הקמת ממשלה עם האחים המוסלמים. מי שעשה זאת, זה מי שהתחייב וחתם לעיני המצלמות, שהוא לא יעשה. אבל חבר הכנסת אוחנה, זה מאוד נוח. לא צריכים לחזור שנה אחורה בזמן כדי לזכור שנתניהו התהדר בזה שמכנים אותו אבו יאיר. ובזה שנתניהו היה מאוד מאוד שמח להקים ממשלה כלשהי, גם אם היא נתמכת על ידי מנסור עבאס. לא ולא, לא ולא. לא הקמנו, לא נתבקשנו. לא הקמתם זה נכון. לא נתבקשנו. אבל היו משאים ומתנים, זה לא... לא היו משאים... לא היה שום דבר, לא היה שום אפשרות. אני נמצא פה ואני אומר, ואני אפריך את השקר הזה. תקשיבו למנסור עבאס. אם הוא היה אומר, הזמין אותי להצטרף לקואליציה, אז היינו בדילמה, היינו מתלבטים למי להאמין. אבל הוא אמר, הזמין אותי כדי לדון על קידום יוזמה מסוימת בכנסת. זה לא הצטרפות לקואליציה. זה בחירה ישירה לראשות ממשלה, אגב, שהייתה מונעת סבב בחירות נוסף, ומגשימה את מה שרוב אזרחי ישראל רוצים, כששואלים אותם, מי אתם רוצים כראש ממשלה? וזה נתניהו בפער אדיר, אגב. תיקח את שלושת המועמדים הבאים בתור, הוא עובר אותם. ביחד. קומביין. אגב, ההצעה הזו לא בהכרח הייתה פותרת את הבעיה, כי אם אתה מפריד את רשות הממשלה מהכנסת, עדיין הכנסת צריכה להיות עם 61 כדי להרכיב ממשלה. ראינו את זה בסיבובים קודמים. אני אסביר למה זה כן היה מונע. ב-96 וב-99, שזה לא עבד. אני אסביר למה זה כן היה מונע, כי אני חושב שזה היה מאפשר לכל המחרימים למיניהם, זה היה נותן להם סולם לרדת מהעץ, להגיד, תראו, אנחנו מקבלים את הכרעת הציבור. אנחנו לא רצינו בזה, אבל היות שזה רצון הציבור, אנחנו, אגב, יש להם עכשיו את ההזדמנות הנוספת הזאת, משום שלהערכתי, אמנם רוב הסיכויים שאנחנו הולכים לבחירות, אגב, ראיתי בשאלה ישראל בדרך לבחירות סימן שאלה, אין סימן שאלה, זאת אומרת, זה ברור שהממשלה הזו מתפרקת. מתי? הממשלה הזו התפרקה. דיברנו על זה בתחילת הממשלה. להערכתי... תראה, רשמית, היא לא התפרקה. אני אסביר למה אני מתכוון. אני חושב... לא, אתה רוצה לעצב איזושהי תודעה, וזה בסדר גמור, זה התפקיד שלך במידה מסוימת בתור פוליטיקאי, אבל רק צריך לומר שלפחות האחריות שלנו היא להתייחס לעובדות, והעובדות הן סימן שאלה, האם ישראל בדרך לבחירות. תקבל ממני את האלגוריה הבאה, בסדר? הטיטניק התנגשה בקרחון. אהבתי את זה שהשתמשת במילה אלגוריה, קודם כל. ועכשיו טיטניק? התנגשה בקרחון, המים ממלאים את ירקתי האונייה, התזמורת, קרי בנט ולפיד, עדיין למעלה מנגנת, כן, בסיפון, עסקים כרגיל, אבל השחקנים במגרש הפריטי מסתכלים עליהם כמו משוגעים. זה נגמר. עכשיו אתה תשאל אותי, רגע. זה רק עניין של זמן. רגע, היא תתבע בגלל שהאגף א' יתמלא קודם, או האגף ד' יתמלא קודם. אני לא יודע להגיד לך, לא יודע איזה אגף יתמלא קודם. איזה שיר הם מנגנים? איזה שיר הם מנגנים? עסקים כרגיל, איזה שיר, לא יודע. שיר של מועצת השורא כלשהו. בכל אופן, הספינה טובעת, הספינה טובעת. זה עניין של זמן, ולדעתי זמן לא רב. לשיטתך. כן, לשיטתי, בסדר. אחוז, לשיטתי, כן, בסדר. נו, אבל הצלחתי, אתה רואה? תזמין אותי כשזה יקרה. ואז הספינה תתבע, ומה אז? אני מבטיח להזמין אותך. אז הספינה תתבע, ומה אז יהיה? אז או, אז עכשיו יש תרחיש שבעיניי הוא הסביר יותר, אני עונה לך, שהוא בחירות, זה התרחיש הסביר יותר. נדר, באמת חיכי, מזמן לא היה ספי עובדיה, ממש שמח לשמוע את זה. אני חושב שיותר משהעם...
לא רוצה בחירות, הקואליציה הזאת לא רוצה בחירות, והם יודעים היטב גם למה. אבל יש תרחיש, ואני אעמוד אותו ככה בכ-20%, שאנחנו נצליח להקים ממשלה לאומית בראשותו של נתניהו. עם מי? אני אסביר. עם הריקים. וואו, איך אתה? אבל אני באמצע משפט. יש לי 40 שניות. ממשלה לאומית בראשותו של נתניהו, וזה בתנאי שהמחרימים למיניהם, ואתה יודע מה השמות, יסירו את חרמותיהם. עכשיו, יכול להיות שתגידו, זה בלתי אפשרי, זה לא היה קודם. אבל אני חושב שיש להם קייס לבוא לציבור ולבוא להגיד, תראו, התחייבנו בלי נתניהו, עמדנו בזה, מילינו את ההתחייבות שלנו. אבל כעת, זה לא עובד, ומדינת ישראל חשובה יותר. ולכן, אנחנו מחליטים, מכיוון שנבחרנו על קולות הימין, להקים ממשלה ימנית, ממשלה לאומית. אהבתי את זה שהשתמשת בסלוגן של כחול לבן, ישראל לפני הכל. ישראל לפני הכל, נכון. אגב, ישראל לפני הכל, אבל באמת, לא בסלוגנים, באמת. חבר הכנסת אמיר אוחנה מהליכוד, תודה שהגעת לאולפן. תודה גם לך. תודה רבה.